עליך אנשים, היום אני אסביר לכם איך אנחנו מוצאים אקורדים לשיר. אני אגרור סתם שיר לתוכנה. יש כל מיני שיטות, יש כל מיני דרכים. הדרך הכי טובה זה לפי שמיעה. אני לא מאומן מוזיקלית, אני לא איזה אמן, נגן, לא למדתי תיאוריית מוזיקה, אבל אני פשוט יודע לחפש את מה שנשמע לי טוב, ובדרך כלל האקורד הנכון. אז היום אני אראה לכם את שיטת העבודה שלי, ובחלקים הבאים אולי אני אראה לכם עוד כל מיני שיטות, יש כל מיני תוכנות שמוצאות את האקורדים ואת המידי, אבל זה לא תמיד מדויק, אין כמו האוזן שלנו, היא הכי מדויקת. אז בואו נתחיל. אני גור שיר, למשל היום, עדן חסון, אין יותר מועדונים. בואו נגרור אותו. זה לא הקפלה, קודם כל אני עובד על השיר, כי כשאני מנסה למצוא את האקורדים על השיר עצמו, יותר קל. כי אני שומע את הבאס, אני שומע מה הפקה ניגנו בעצם, אז אני יכול להעתיק. כמובן, כמו שאתם ראיתם בחלק ראשון, בראש ובראשונה, אני אחפש את ה-BPM, ואז יהיה לנו יותר קל לעבוד, אז כבר כמה שניות אני מוצא את זה, ונמשיך. טוב, אז אחרי שמצאתי את ה-BPM של השיר, שהוא 90, אפשר להתחיל לחפש את האקורד. אני אוהב להתחיל מהבייס, ברגע שאתה מוצא את הבייס, יותר קל להרכיב עליו את שאר האקורד, את שאר התווים. זאת אומרת, אני פה פתחתי סתם פסנתר, פלאג של פסנתר. שוב, אני מצייר 4 ברים ריקים. ואני אתחיל להקשיב לנימוכים שבשיר. פעם, פעם. שזה חוזר על עצמו במהלך כל השיר, בואו נראה אם זה נכון. אוקיי, אני רואה שזה נכון. עכשיו, בדרך כלל, כדי למצוא אקורד, אני מעלה פה בשבע תווים, שזה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. בדרך כלל זה נכון, זה לא תמיד נכון. אני פשוט מקשיב, אם זה נכון, אני משאיר. יופי, זה נכון. עכשיו, את התו השלישי, אני פשוט יודע שזה באמצע איפשהו. או אחרי 3 תווים, או אחרי 4 תווים. שוב, זה לא תמיד מדויק. צריך לנסות לשמוע. אם זה נכון, זה נשמע טוב, זה נכון. אם זה לא נשמע טוב, זה לא נכון. אתם רואים? זה לא נשמע טוב. זה נשמע טוב. וזה CM. אתם רואים שאני מסמן את האקורד? לוג'יק רושם לי פה שזה CM. אתם רואים פה? עכשיו נעשה לנו... נמשיך עם אותה שיטה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
ולדעתי... עכשיו אין לי הקפלה, אבל פשוט זה ישמע יותר טוב לדעתי. אני רוצה פשוט שתשמעו את האקורדים רק עם השיר עצמו. זה לא בדיוק הקפלה, אבל ישמעו את האקורד יותר ברור. ועכשיו תראו, עשיתי פה אקורדים. שיגיד לך אין יותר מועדונים אין יותר מועדונים נשמע מעולה, אלה האקורדים, מצאנו את האקורדים. טיפ שאפשר לעשות זה מה שסימנתי עכשיו, זה את התו הראשון של כל אקורד, שהוא בעצם הבסיס, שהוא הבס, ואני פשוט יעתיק אותו אוקטבה למטה. אפשר גם למלא את האקורדים, להוסיף עוד תווים, עוד לעשות אותם אקורדים מעניינים יותר, אבל אני הולך פה עכשיו על הבסיס. נעתיק את זה. עכשיו אתם רואים, מסודר לי, יש לי שם של כל אקורד. אני פשוט, אם אני עכשיו רוצה C מינור, אני מעתיק ומדביק. במקום עכשיו שוב פעם לנגן ולכתוב את האקורד. אז זה טיפ שהראיתי לכם וזה טיפ מצוין. עכשיו בואו נשמע בפעם האחרונה. מצאנו את האקורדים של השיר. זהו, מפה אפשר להתחיל לעבוד. להוסיף ניגונים, לנגן את האקורדים בצורה שאתם רוצים, ברידם שאתם רוצים. ולא חייב פסנתר, אפשר סתם סין, בואו נפתח. סיילנט למשל. נעשה לנו פריסט, נעשה קליר, בואו נסנטז משהו פשוט. ניקח פה 8, זה דיג'ון, גם פה. בואו נעתיק את זה לפה. עכשיו אפשר לעשות ככה. ברוך שיגיד לך אין יותר מועדונים עכשיו שכחתי להגיד שאתם גם כמובן יכולים לצייר את האקורדים ברידם שאתם רוצים. למשל, אם נעשה איזה פלאק, בואו נעשה איזה פלאק. עכשיו יש לנו מקצב. שהוא יותר שמח כזה, בואו נשמע. ברוך שיגיד לך אין יותר מועדונים כמובן אפשר לשלב את זה עם מה שעשינו מקודם, חבל שזה ימחק, בואו שוב נחזיר את זה. Oh, my God.
זהו, ככה מתחילים לעבוד, מקווה שעזרתי לחלק ממכם שהסתבכו קצת במציאת אקורדים. אם יש לכם שאלות, בקשות, כמו תמיד, אתם מוזמנים להשאיר לי כאן בתגובות, ואני אחזור לכולכם, במה שאני יכול לעזור, בכיף. ביי.